לגמרי. תכירו את רינת גוטמן. היא תושבת נחלאות שבירושלים. שכנה. שכנה שלי. חזרה לאחרונה מלונדון עם אלבום חדש על טהרת ההיפ-הופ והרגי. בוקר טוב, רינת. בוקר אור. וצריך להזכיר שאת גם דתייה, כמו שכבר אמרנו, זה רלוונטי? כן, זאת אומרת, השירים שלי ומה שאני באה והמסר שאני רוצה לומר, זה בהחלט קשור לעובדה הזאת. לא הזכרת את היחוס. ויש לך גם ייחוס. יש גם ייחוס, צריך להזכיר אותו. כלומר, את לא אומנית הבמה הראשונה במשפחה. זה נכון. נכון? כן, למרות שבחרתי כיוון קצת שונה. יוסקה בגד. יוסקה בגד. סבא שלך. נכון. איש חינוך רב, אבל גם איש במה. מי שמכיר אותו יודע, קודם כל. איש במה. כנראה שאת הכישרון הזה של הבמה, בכל אופן, זה כנראה עובר במשפחה. כן, אבל החיבור עצמו הוא לא מובן מאליו. לא כל יום פוגשים בחורה, דתייה, עם ייחוס. עם ייחוס? עכשיו, כן. בתחום הזה שהוא... ראפרית בחצאית. נכון, נכון. כן, אני חושבת שפשוט תמיד אהבתי את הקצב הזה. משהו בקצב הזה פשוט מדבר אליי. ואמרתי, אז אני כל כך אוהבת את זה. זאת אומרת, בכלל, באופן כללי, אני מגיל קטן אוהבת מוזיקה וקשורה למוזיקה, אז אני פשוט רציתי לעשות עם זה משהו. לא רק להשאיר את זה בתור אהבה. זה לא רק, הרי זה לא רק קצב. נכון. יש פה איזושהי אמירה, יש איזה עולם משמעות שלם מסביב לו, שהוא די לא מתאים למה שמכונה מורשת אמירה. ישראל סבא. הרבה אמירה. ראפ זה באמת כלי חזק, כי אפשר להגיד הרבה מילים מאוד מהר, ובאתר אפשר להגיד, אפשר להכניס הרבה מסרים, ואני חושבת שאני לא רואה שום דבר רע בקצב עצמו, אני לא רואה בקצב עצמו שום דבר רע, אני חושבת... באלימות? יש שם משהו אלים שם? משהו שכונתי כזה. משהו בשפה פחות נקייה. כן, תראו, ההיפ-הופ במקור, המקור שלו באמת הגיע באמת ממקומות אחרים לגמרי, וזה ידוע שהרבה בעולם ההיפ-הופ ישר מדברים הרבה על כל מיני דברים שוליים ושטחיים, ולא על דברים עמוקים במיוחד. אבל אני מאוד אהבתי ולא רציתי לוותר, והחלטתי לקחת את זה לכיוון אחר ולצקת לזה תוכן אחר. את בעצם אומרת, מה אני לא יכולה לעשות שמתיסיהו עושה בעצמו? מתיסיהו, למשל, שהוא באמת גם הוא אומן שאני באמת מאוד מאוד מעריכה, וזה מדהים בעיניי מה שהוא עושה. איך אבל הסביבה שלך מגיבה לזה? כן, משפחה, משפחה, משפחה. המשפחה. המשפחה מאוד תומכת, מאוד אוהבים את היצירה שלי. לכל אחד יש כמובן את הדעות שלו, ואנחנו מכבדים אחד את השני. יש כמובן את העניין של כל באישה ערווה, שמן הסתם נופפו. נכון. נופפו בו מולך לא פעם. כן, כן. מה את עונה? יש את העניין הזה. יש דעות שונות בעניין, יש על מי להסתמך, יש כל מיני גישות לעניין הזה, ומה שחשוב זה, אני חושבת שאני מופיעה בצורה צנועה, לא בצורה פרובוקטיבית, ואני עדיין מעבירה את המסרים שלי, וכמו שאומרים, נותנת בראש. אולי לא היינו מספיק מדוקדקים. מה סבא אומר? מה סבא אומר? אז דווקא היה לנו, לפני כמה שבתות, היה לנו איזה שבת משפחתית. וסבא וסבתא שלי אמרו, אנחנו רוצים לשמוע את השירים שכולם מדברים עליהם. אז אמרתי, אוקיי, אני עושה לכם הופעה אישית. וואו. הופעה אישית, מה? מגיע להם, בכל אופן, לא? אוקיי. בכל אופן, סבא וסבתא. אז באמת, הם שמעו את כל השירים שלי, והם מאוד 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 אהבו. הם מאוד אוהבים את המסרים ואת הרעיון. ודווקא אני רוצה לציין שאת הכישרון המילולי זה מהסבתא, שהיא ידועה בתור... אופה. כן. היא ידועה בתור חורזת החרוזים המשפחתית. טוב, אז גם אנחנו רוצים הופעה אישית. וזה... עכשיו, יש משהו בז'אנר הזה, שהוא כאילו שני טקסטים במקביל, הרבה פעמים הפזמון הוא שיר ישן ועליו יש הלבשה, שכפי שאני חושב על זה, זה כמו הפעולה של פרשננו הקדומים. חשבת פעם לעשות דבר כזה, לקחת טקסט ולעשות עליו היפ-הופ שבעצם יהיה... כן. פרשנות והגהות? כן, כן. והשיר שאני אשיר לכם פה זה שיר שנקרא שקל וחצי, שבטח אתה מכיר את זה בתור ירושלמי, אין ירושלמי שלא מכיר את זה. יש חנות של שקל וחצי, כמו ה-One Dollar Stores, יש את כל הכל בשקל וחצי. אז אני אשיר את השיר הזה. אז לקחתי באמת את הרעיון של השקל וחצי. יש להם רמקולים כאלו שהם פשוט חוזרים כל הזמן על איזשהו מנטרה כזאת, שקל וחצי, שקל, אתם תשמעו את זה עוד מעט. ועל זה הלבשתי את המילים שלי. יאללה. יאללה. אוקיי. שקל וחצי, שקל וחצי, כל פריט בשקל וחצי, שקל וחצי, שקל וחצי, כל פריט
בשקל וחצי, שקל וחצי, שקל וחצי כל פריט, בשקל וחצי, שקל וחצי, שקל וחצי כל פריט, בשקשק. יש כאן דגל וגם ספל, ואולי תמצא גם בגל, אם תרצה תשתה גם פטל, והכל הכל בשקל, אין מחסור יש הכל, אל תדאג הכל בזול, רק תקנה תרגיש גדול, אין דבר אתה יכול, להרגיש קטן זה עול, זה שייך כבר לאתמול, פה תשכח מכל חסך, פה אתה מרגיש תותח, רק הושט היד וכך, גם אם זה שווה לפח, כי יש כאן דגל וגם ספל, ואולי תמצא גם בגל, אם תרצה תקנה גם שכל, והכל הכל בשקל, הזהב הפך לעגל, נוצץ קורץ, אבל זה זבל, מה שתרצה אמור חבר, יש כאן אחלה של מוכר, הוא ימצא הכל פריט, זה הכל כאן בתפריט, כי שקל וחצי, שקל וחצי כל פריט, בשקל וחצי, שקל וחצי, שקל וחצי כל פריט, בשקל וחצי, שקל וחצי, רק שקל וחצי, כל פריט רק בשקל וחצי, שקל וחצי, שקל וחצי כל פריט, בשקל, זוגיות ואהבה, חברת בנייה כמו חב ציבה, אם אתה מרגיש תשטוש, פסיכולוג תסיק בגרוש, מחפש את העני, יש פה גור רוחני, מעוניין בניתוח אף, יש מפלסטיק על מדף, התאכזבת מאוהב, נסדר ניתוח לב, יש רופא, הוא מוסמך, תעודה, שילם לקח, תעודה, נשמע לי כביר, הבא לי אחד שמנהל בכיר, בהחלט, זה סביר, ככה עשה גם ראש העיר. תודה רבה, אתה מוזמנת להמשיך, אנחנו יצא להפסקת פרסומת, אמא שיש לך. גם אנחנו צריכים את השקל וחצי שלנו, אז... כן. שקל, שקל וחצי, כל פריט, בשקל וחצי, שקל וחצי, שקל וחצי, כל פריט.